אוקיי, יש לנו סוד קטן, כוכבות לא לראות, כאן במסע קשור. שלוש בנות מסתובבות בעולמות, מי שבצרה מצילות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים, עד לכוכבים כולנו כאן עפים. דברים רעים אנחנו מרחיקות, אם עזרה צריך אז מגיעות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים, עד לכוכבים כולנו כאן עפים. תמיד ידעתי שהזמן שלי על כדור הארץ ייגמר יום אחד, אבל לא חשבתי שהיום הזה יגיע מהר כל כך, ושהפרידה תהיה קשה כל כך. קריסטל אובליגרו! שתפסתי את שלושתכן יחד. איזירה, טוב לראות אותך. מה קורה? יש לי חדשות. הכתר של לפידיה הוא כמעט שלם לגמרי. נשארה רק עוד אבן אחת. יש! אייריס? זה אומר שהזמן שלנו בכדור הארץ כמעט נגמר. בדיוק. תהיו בבית בקרוב מאוד. בעצם, כבר החזרתן את קריסה ואת לינה. היי בנות, נתראה כשתגיעו. בהצלחה במציאת האבן האחרונה. אני מצפה לראות את כולכן בקרוב, ביי. ביי. וואו! הדבר הראשון שעשה כשאחזור לאפידיה זה לאכול גלידה ג'וג'ו מריות. זה כזה טעים. קשה להאמין שההרפתקה שלכם כמעט הסתיימה. דודה אלן, מה את עושה כאן? זה לא כמו שזה נראה. זאת אומרת, זה לא שאנחנו מכוכב אחר או משהו. זה בסדר. דודה אלן יודעת הכל. מפני ש... היא אפידית. את מה? ברצינות? כן. השם האמיתי שלי הוא אלירה. זה סיפור ארוך. אבל נשלחתי הנה בתור השומרת של אייריס. המלך והמלכה השביעו אותי לשמור את הסוד. אבל עכשיו, כשזמננו על כדור הארץ כמעט נגמר, אין שום סיבה לא לספר לכם. זו חתיכת סוד רציני לשמור. את אחת מאיתנו. זה מדהים. בטוח יהיה טוב לחזור הביתה. נכון, אייריס? אייריס? סליחה, מה מאבן? את חושבת על משהו אחר, נכון? אל תבינו אותי לא נכון. אני רוצה לחזור לאפידיה. אבל מה יהיה עם נתניאל? או, זאת תהיה פרידה קשה. אבל עדיין, יש לכם זמן לבלות יחד. בשום מצב שהוא, אתם מבינים אותי, בשום מצב, לא של הנסיכות האלה להשיג את האבן האחרונה. אל תדאג עוד לשמותך, אנחנו נדבר בזה. אבל אני דואג. שניכם נחתם רק כישלון בכל המון הזה! אני מבטיחה לך, אדוני, לא נאכזב אותך! כדאי לכם שלא! כי אם הקצר יושלם, ואני נסתעלה לשלטון, אני אובס לגמרי, ואני אפיל אתכם איתי יחד! ראו! כבר יכול לפקוח את העיניים? רק עוד רגע, כמעט הגענו. אוקיי, אני רק לא רוצה להתעקע בעוד עץ. כן, סליחה על זה. אוקיי, תפקע. וואו, מה זה כל זה? חשבתי שיהיה נחמד לעשות משהו מיוחד יחד. לא, לא, זה מעולה, אני רק... לא ציפיתי לזה.
טוב, תותים? כל הדברים המתוקים האלה עושים לי בחילה. אך, רומנטיקה אנושית היא כזאת אנושית. אז, אתה יודע מה התוכנית, ואתה לא תהרוס את הכל הפעם? כאילו שוב? כן, אני עוקב אחרי אייריס עד שהטיליון שלה יתחיל לזהור. זה קל ברמה פתטית. אני באמת מקווה מאוד. עכשיו תשתוק! אייריס, אני רציתי לשאול אותך משהו כבר המון זמן. כן, נתניאל? טוב, אני רק טעיתי, ואת לגמרי יכולה להגיד לא, אבל את רוצה להיות חברה שלי? אני... אני לא יכולה. מה זאת אומרת? חשבתי שהזמנת אותי הנה מפני שאני מיוחד. זה נכון, אבל זה מסובך. הטיליון זוהר, עכשיו זה הזמן. נתניה? אני חייב ללכת. נתניאל! הכל בסדר איתך? הבית שלי, הוא נשרף! אוי לא! אני לא יודע מה אני אעשה עכשיו, אין לי שום מקום להיות בו. אני יכולה... טוב, אני אולי יכולה לעזור לך. מה, באמת? רגע, את הבחורה הזאת מלא לירוק. כן, אבל זה לא משנה עכשיו. אתה צריך מקום לישון בו. אני בטוחה שדודה שלי אלן תשמח להריח אותך לכמה לילות. אני לא יודע איך להודות לך. את בטוחה שלדודה שלך לא יהיה אכפת? מה פתאום? דודה אלן אדיבה מאוד. היא בטוח תרצה לעזור לך. מצוין. המחסום לא פעל, כי הוא היה עם אחת מהן. התוכנית עשויה לעבוד. היי בנות, אייריס, זה חבר שלי אלן. את מתכוונת? יש! הוא איבד את הבית שלו בשריפה. או, בחור מסכן. וואו, זה נורא. נורא. כדאי שתישאר כאן כמה ימים אלן. כלומר, אם זה בסדר מבחינתך דודה אלן. או, ברור שהוא יכול להישאר. קדימה, אלן. אראה לך את חדר האורחים. או, תודה רבה. אני מעריך את זה מאוד. אייס? וכאן נמצאת הספרייה הקסומה. הנה אתה, בדיוק הבאתי אוכל. אני מקווה שאתה אוהב כריכים בגבינה צהובה. כן, אני חיפשתי את השירותים. למעלה, דלת ראשונה משמאל. אני אשים את זה בחדר שלך. תודה. עכשיו לספרייה הזאת. אלן? לאן אתה הולך? אני רק חימסתי אותך בעצם, טליה. באמת?
אני רק תהיתי, מכיוון שלא לירוק היא להקה כזאת מפורסמת, אולי תוכלו לערוך מופע תרמה כזה? אתן יודעת, כדי לגייס מספיק כסף כדי לקנות לי בית חדש? זה רעיון נהדר! אני לא יודע איך להודות לכם! ברור, מה קורה? נתניאל, אני ממש מחבבת אותך. נשמע לי שיש אבל בדרך. אבל אני לא בטוחה שאוכל להיות חברה שלך, מפני שאולי אני עוברת מסני ביי. את עוזבת? אני... אייריס, מחכים לך פה. וואו, זה רציני, נכון? אייריס, הבנות צריכות אותך לבדיקת סאונד. בוא נדבר אחרי ההופעה. אוקיי. קדימה, לזוז, כי זו מוזיקה של מרד מוטט. להתחמם, לעמוד, כן, להגיע, כי זו מוזיקה של מרד מוטט. כי כולם כבר יודעים, כי כולם כבר רואים, כי כולם כבר גדליים. אני צריך לעבור את המחסום הטיפשי הזה. אני לא מרגיש טוב. מה קרה? הכל מסתובב. מסכנון. אני מסוחרר כל כך. את יכולה לעזור לי להיכנס? הנה, תישען עליי. כמעט קל מדי. כל כך הרבה ספרים, אבל איזה מהם הוא האחד? לא כמה סליפו. בינתיים זה עובד. עכשיו, לשלב השני בתוכנית. Yeah!
אני רוצה להקדיש את השיר הבא למישהו מיוחד מאוד. שלום לכם, אתגעגע, צריכה לזוז עכשיו, לחשוב על כל החבר'ה, להיפרד. בליבי אתם. לא לראות! לא לראות! לא לראות! לא לראות! יו, איזה יו, זה היה מופך, אני שהייתי מורשי. אני לא אשפק לקחת חתימות. שאו, תודה רבה. היי, טליה! תראי, גייסנו מספיק כסף לשלושה בתים חדשים בשביל אלן. מה שאומר שאנחנו אמורות להשיג את אבן האורקל האחרונה ממש עכשיו. אייריס? אייריס? השיר הזה? אני באמת אתגעגע אליך מאוד, נתניאל. המרחק לא יעצור אותנו. לא משנה עד כמה רחוקה תהיי, אני עדיין רוצה שתהיי חברה שלי. אני עוברת למקום ממש רחוק מכאן. אני לא יודעת אם זה יעבוד. אייריס, בבקשה. אני מצטערת, נית. אייריס? אייריס, חכי! את לא יכולה לעזוב אותי ככה. אני אוהב אותך. את רוצה להיות חברה שלי? התשובה היא כן, נתניאל. אני רוצה להיות חברה שלך. אלן? עבדתי עליך בגדול, נסיכה. זה אני, החבר הכי טוב שלך. מפיסטו! לקח לך המון זמן להבין את זה. מה את מוצאת בבני האדם האלה, תגידי? את בחיים לא תביני. קריסטל בולדו! אם אתם רוצים משחק מלוכלך, תקבלו אחד. לא!
קריסטל או בלידרו? את מוכנה? הצלחנו! זה מה שאת חושבת. זה ספר הכישופים! קריסטל דה פורטמיס! מה עשיתם? מאיתנו לא ידעה מה קרה לאבן, אבל הייתה לי תחושה ששום דבר לא יהיה בסדר עד שהאבן תוחזר. רק לא ידעתי עד כמה גרוע המצב עוד יהיה.